אי שם, רחוק מהרעש שהעולם מצוי בו, בכפר קטן זליטין, ב-26 למאי 1933, תינוקת מקסימה עם עיניים קטנות ושיער מטולטל נולדה. הוריה, יוסף ושרה, זיכרונם לברכה, החליטו לקרוא לה על שם זמרת שראו בהופעה ושרה בעברית, ולכן תקרא לימים רולה, על שם אותה זמרת, כדי שגם היא תדבר בעברית. גדלתי על משפחה טובה. איזה משפחה טובה. אבא ואמא שאהבו אותנו הרבה, חינכו אותנו ללכת לדרך הישרה, לטוב. ידועה הייתה רולה, כשעוד שהייתה קטנה לא אהבה גינוני נימוסים. הסיפור הבא מתרחש בליל הסדר אצל סבא ניסים. היינו הגברים קוראים אחר כך, כשאני למדתי, אני ביחידה ולמדנו בצאת ישראל, מצרים בקול יפה כזה, כמו של היום, רצינו לקרוא אותו, שום דבר, בצאת ישראל רק סבא. לקרוא אותה, שנה אחת כעסתי ממנו, למה? למה החילה הזאת? למה סבא? אנחנו יודעים אותו בקול, ולמדנו. הורה, סבא. מפחדים יקרה לו משהו. ואז כעסתי ולא אכלתי בליל פסח. הלכתי לישון בלי אוכל, אמא שלי דווקא עשתה לי, לקחה את כל הצלחת שלי מוכנה, וכל שמה בה כף מלח, והלכו לישון. בלילה קמתי רעיבה, מתה, רוצה לאכול, אללה יסתר, כולו מלח. והיא שמעה אותי, מחרבשת ככה. למה האוכל ככה מלוח? את לי ככה תלמידי. קראו לך סבא, סבא, אמרנו. את לא תגידי מה. אבל למדתי שירה יפה, למדתי רק עין. סבא הוא, כל עוד הוא חי בצאת ישראל, הוא יקרא. האישה עובדת ומנקה ועושה את הכל, אבל בשעת האוכל הגברים לוקחים את כל הדברים הטובים. אם יש בשר להם הראשונים, אם יש אוכל טוב, הצלחות של אבא והבנים, מה שישאר לנשים. והייתה חתונה של אמצ'י ג'וליה, ואבא שלי שחט כבש ביום שהביאו אותה למקווה. ועשו אוכל בשתייה וקוסקוס וזה, ושמו קערה ככה גדולה, וחתיכת קרומה, האבן, הרגל של הכבש. ואחת אומרת לה, אללה קנצ'י, וללה קנצ'י, וללה קנצ'י. אני אמרתי לך, תמיד אני עושה את הדברים האלה. לקחתי את העץ וברחתי, הורה, מה זה הורה? מיד שאללה ליד מה. כל הגברים לקחו וכעסתי, תמיד הייתי כועסת על זה. שלמה הגברים עושים? הנערה הפמיניסטית שלנו לא יכלה לסבול חוסר צדק, והסיפור הבא ממחיש זאת היטב. חיזיון. כילדים הם עשו הצגות של סיפורי התנ"ך. רולה שלנו שיחקה בהם בלא מעט תפקידים מעניינים. הייתי כן, מיכל בת שאול. ואת זוכרת משהו שאמרת? בת שאול לא זוכרת את המילים, אבל כשדוד הרג את גוליית, יצאנו כולנו במחולות. מחולות. אני ורותי היינו מיכל ומירב, ואז המורה הכריח אותנו לרקוד עם דוד. רותי אמרת, וואו, לא ארקוד איתו. אני רוקדת. ואז רקדתי אני והוא במחולות ציעו, תופים כחו, כל נערה ונער. שיר יפה יחסית. צ'יק צ'ק פתחנו תנועת הנוער הצופים. תעשי לנו את זה. יהיה נכון תמיד, חוקתך צופה שמות שמה. יהיה נכון תמיד. קרנקה אם תהיה לנו קופסה כחולה. בכל יום שישי יוצאים שתי בנות, בן ובת. הדבר הכי יפה שאהבתי והיום שניתי, שבנים ובנות לא היה בינינו
פחד כזה כמו יום, בן ובת, חס וחלילה. לא, אנחנו הולכים ביחד בן ובת ואוספים כסף, אחת אומרת שובה. נתתי לכם שובה בשבע. את אומרת... תרמתי. לא, תעתיצ'כם, למעלה היה 10. ואנחנו משכנעים אותם, בבקשה. על מה, איך הייתם משכנעים אותם? לארץ ישראל. שמה? לארץ ישראל. למה? אבל לקנות אדמה? לקנות אדמה. כל פרוטה שנכנסה, אדמה ניגב. רגב אחר רגב, כך נבדה אדמת העם, מצפון עד נגב. אספר לך הילדה, וגם לך הילד, איך בארץ ישראל האדמה ניגלת, דונם פה, דונם שם. יאללה, משהו עם פדינו בנוש. ברוך השם, יפה מאוד. אבל פה לא נתנו לי אפילו עץ. עץ, נתנו לך פרדס, לא? ואז אומר היום תכתבו מכתבים לארץ ישראל. כתבנו מכתבים לחברה, לא ידענו שמות. ואז קיבלנו תשובה באמת כולנו, כל אחת, או בנים או בנות, ולי נתנו אחת בשם אורה גלובס בירושלים. יפה. ושלחה לי תמונה, ואומרת לי, את דומה לי מאוד, יש לה טלטלים ככה גדולים, וזה, ואני רוצה שתקחי את השם שלי. רולה אין בארץ ישראל. וככה זה מורה שקבע את זה, הכריח את כל הכיתות, מי שיגיד לי רולה כחלון. רולה ישלם קנס. וככה היה. אחרי חודש כבר שכחו את הרולה. אספר לך הילדה, גם לך הילד, איך בארץ ישראל אדמה נגאלת. דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב, כך נבדה אדמתה מצפון עד נגב. יש לה ספר הזהב לקרן הקיימת, כל דבר גדול ורב היא מיד רושמת, דונם פה ודונם, רגב אחר רגב, כך נפדה אדמת העם, מצפון עד נגב, דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב, כך נפדה אדמת העם, מצפון עד נגב. על הקיר תלויה קופסה, היא קופסת התכלת, כל פרוטה שנכנסה, האדמה גואלת, דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב, כך נפדה אדמת העם, מצפון עד נגב. ואז בא בכור חליהורה, בא מה מחביאתך, מה את אומרת? נחבו, מחשמיק. לא אשכח את זה. יום אחד צעקות, הדודות שניהם באו, ואבא שלי, וזה איך לו, אבא, בוא נגיד ככה למאמו, יחכה, אני אקח אותו. אמר לי, וואלה, מפיך לאלוהים, להתקבל אותו יום. ואז שלח לו, הדודה אמר לו, תראה, אורה שלך. רק לחכות, היא קטנה, והיא תהיה שלך. ככה נרגע. העיקר בן צופה. תודה
בחושך ייתן אור, בריאה על מים מן הבור, מבחושך ייתן אור, או למי תודה, או למי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה, עבודה בא בשעה 1 ב-12 היה עובד קשה. ורחמתי עליו ואהבתי עליו, הייתי מברכת אותו כמו מינו, על כמה שכאב לי איך הוא עובד קשה. אבל היה בעל טוב, היה בסדר. החיים התגלגלו להם, והזוג הצעיר הקים משפחה מתוך שמחת חיים גדולה. מחנה הייתי פלחה, גם היום, ברוך השם, לא חסר כלום. הייתי פלחה. עם הילדים, אמרתי לך, הייתי שמחה. שנת 1967. בעוד צה"ל נלחם בצבאות ערב, היהודים בתפוצות חששו לגורלם. הייתה מלחמה, היה לנו קשה מאוד. דאגתי ופחדתי איך אני יכולה לצאת עם 8 הילדים שלי. ונשארנו בבית סגורים 26 ימים. לא, 5 ליוני איבדת מלחמה, נכון? עד 27. ליוני? יוני, כן. 27 ליוני בא אדריס אחרי שקרה מקרה של לוזון. ולקח, נתן אורדיני, כל מי שרוצה לנסוע לחופש יכול לנסוע. מה עשו לכם? איך שמרתם על עצמכם ב-20 יום האלה? היה לנו קשה מאוד. קודם כל היו 5 משפחות, אצלי 5 משפחות בבית. הייתי מדאיגה, פותחת, היו לנו בקבוש בקבוקים. צנצנות. לא, פחיות של ליטר שמן ססו. פותחים 3-4, ממלאים צלחות, ועל כל הבופה וקונטרבופה. קנדר. וכולם מדליקים ומתפללים. היינו לוקחים תהילים מהגדול עד הקטן, קוראים כל התהילים כל יום 5 תהילים היינו קוראים. 5 ספרים. ותפילים, וסלב, והכל, אבל לא פתחנו חלון ולא ראינו. כל בוקר ב6 נגמר הקופרפוקו, זה עוצר. כן. בא לנו אחד בשם מוכתר, היה עובד עם אבא בבית חרוש, שאמרתי לה, מביא לנו 2 שקים ככה, שחורים, מלאים, חיי אפילו מעופות, ללא שחיטה, חיים. היה מביא לנו, תפוח חיים. אפילו היה מביא לנו. הכל היה מביא לנו. אבל לא הבנתי, הוא ערבי. הוא ערבי, אבל היה עובד עם אבא, ואהב אותו מאוד. ולא עשו לו כלום. אחר כך. ואחר כך, יום אחד בא לו לחש. יש לו קיוסק על יד הבית, עליהם טומטם ליהוד שהורגים את הערבים שלנו בפלסטין, תן להם חלוץ סתום.
זה הבן אדם הזה נתן לי לחיות, אני והילדים שלי. תיזהר, תגיד מילה. והמשיך עד היום האחרון. הבן אדם הזה כל יום, דגים, וויסקי היה מביא. מה לא, כל מה שאבא מבקש, ואני ו5 משפחות, כל מה שיש, אוכלים ביחד. מבשלים ואוכלים. הכנו סירים של שמן, כל סיר גדול של 5-6 ליטר, ורותחים, ובא עוד יד הברנס ילד, לפני בר מצווה, אני חושב. אומר לי, ציאורה, בואי נעשה ככה, הביא לי סכין קטנה ככה. אולר קטן, וצנצנת פלפל. אם יבוא, אני אעשה ככה ואזרוק עליהם. ואת תזרקי שמן. התחלנו באמת, הכנו את השמן על יד המדרגות. אם הם באים, רוצים לשפוך עליהם מים שמן רותח. פחות יתגלגלו ויפלו, ישרפו, והכל. אבל ברוך השם, לא... זה שמן. שישה ימים אנחנו בלי אוכל, מסלים, בלי אוכל. היה ערבי זבל מביא לנו כל יום 2 חלות, איימו עליו. ואנחנו ילדים וכולם מתים מרעב. ומה זה, קיבלתי אני ואבא צער ממש. אנשים טובים, אנשים משפחת בן עטיה. ואז אבא ירד, קרא לי, אחד יש לנו פוליצוטו טראפיקו. שנותן. אמר לו, מחר משפחת בן עטיה מתה מרעב. הכנו להם מכל טוב, לאצ'ם לעוף, שחוט, שמתי לה אחד. ומכל מה שהביאו לנו, שמנו לה בור זמליאנה. ואמר לו, לא אתה, תזהר, אתה מוכר כיהודי, תשלח מינו. מינו כולו שחור, וחושבים שהוא ערבי, תשלח את מינו. וככה עשינו. הלך רחוק, קל לו, אל תביט בי, אל תדבר איתי, רק לך, ואני אחריך. והלך עד שהגיע לדודה אראלה, דפק על הדלת, שם לה את התיק והלך, והיא הבינה שהכל ממנה, מאיתנו. ועד החתונה של הנכד שלה, את זוכרת? אמרתי, יא אשר, בוא, אני דודה אורה, שהביאה לנו את התיק המלא הזה. אלא תעזבי את ה... ואז אדריס, המלך אדריס, שמע את זה, החליף כמה שרים, והודיע כל יהודי שרוצה לנסוע לחופש, החיילים יעזרו לו, יבוא עד הבית, מי שלא מזוודה יקנו לו, מי שרוצה כסף לבנק ייקח $20 כל אחד, ועזרו לנו מאוד. לקחנו 2 מזוודות וכל אחד תיק ביד שלו. זה מה שלקחתי מהבית, והשאר הכל השארתי. ואחר כך פתחו את הדרך באוגוסט, תבור הקישה. הלכתי אני במינו, אפילו שטיחים בביתי. וכל הכלים, ואת הכסף, והזהב, והכסף, ארג'נטו, הכל שמתי בקופסאות, והבאתי, שלחתי 2 קופסאות, כל אחת ככה גדולה. השארתי רק רהיטים חדשים, כולם. אבל ספיים, לא נורא. וזהו זה, הגענו לרומא, בדקו אותי, ואז אבא מסכן נח כזה, והזכיר לנו דירה ברחוב לואיג'י מגריני, והלכנו שמה, עכשיו אמר להם 8 ילדים, אף אחד לא נותן לנו בית. אמר להם, יש לי 2, אחד תינוק במיטה ואחד גדול, בן 15. לא בבני, ככה לא נורא. אנחנו הגענו, חלי האורה, תקחי את הילדים 2-2, את תעלה ויעלו לך 2-2. נשאר מינו בצורי, ראו אותם, שלום ישראל, למחרת הילדים ירדו למטה לשחק ברחבה הזאת. מה סיניורה, דיקי קווסטי. אז אני פחדתי לדבר, ובא בחלוץ, מיניסטרטורי, תותים כולם שלי. לא רציתי להגיד לך, כי נמאס לנו, אין לנו בית. אבל אני מבטיח, כל דבר שיעשו הילדים שלי, אני משלם. וברוך השם, נשארנו 6 שנים, והילדים האלה לא הפריעו, לא עשו שום דבר.
לא לכלכו, לא היו אדוקטי קומפלטמנטי, ממש. היה קטע של אנטישמיות שם, לא? אנטישמי, חלו יהודי צוצו, עברי צוצו. אבל פיורלה והזקן הזה תפס אותו כבמקל סבא. אתה חלו, היום יש לנו דגל מן הפנים, לא יהיה מגרמניה. בחיי, תראי מה זה, פיורלה, כיסא, שונא עברי כמוך. non aver paura, siamo ebrei forti, יש לנו דגל, ברוך השם. היו מאוד גאים בזה. מגיע 72, התחילו הבנות לגדול, מילכה גמרה את הלימודים שלה, י"ב, וזה ממו החליטו בנסינג'ען לא להישאר ברומא, כי ילדים השתוללו, חס וחלילה, התחתנו עם האיטלקי, בואו נלך לארסאי. באנו לארסאי. באנו, ברוך השם, מצאנו וילה, מצאנו כל טוב, חיינו טוב. עד היום. ברוך השם, לא חסר לנו. ברוך השם.